טוב, אז מה קורה חברים? היום אנחנו בעוד סרטון של ברול סטארט. היום נשחק ועדיין אנחנו רוצים לעלות לגביעים. אני רוצה להגיע כבר ל-2500, כבר מלא זמן. טוב, אז בואו נתחיל. אוקיי. אוקיי, עשיתי ריספאון במקום די טוב. לא, לא טוב. מאיפה הוא הגיע? הוא כבר מציע לי ברית. טוב, בוא נעשה בקילו ואז נראה עליו כמה כדי להתאים את המכה ונברח. עכשיו נו בוא כבר, מה יש לזה? אוקיי, הוא פגוע, הוא עדיין לא מת. היי, מה? מה זה נתקע לי בקיר? טוב. אני די תקוע פה. היא פה, נכון? טוב, אם הוא ירוג אותי, הלך עליי. אם לא, הכל בסדר. אוקיי. כאילו לא שווה לו להרוג אותי כי אין לו AR, רק לי יש AR, אז הוא לא יכול להרוג אותי, כאילו, אז הוא צריך אותי. AR זה לא השם הנכון, השם הנכון זה רובה למרחק. אוי לא, תרחק. אוי, איזה יופי, הוא מת. אה, והיא ניצחה. איכשהו היא ניצחה אותם. יופי לה. יפה. אוקיי, עוד. ניסיתי ריספאונד ליד בול. זה לא כיף. הוא פשוט כופל אותי. מה? זה לא אמור לפגוע בו? איזה גרוע. נסגר את עצמו. די, אבל תעזור אותי כבר, איזה... לא, נו. גם הוא עכשיו נכנס. פשוט תראו מה זה. לכי להרוג אותו. אה, חשבתי שאולי יהיה לי מזל ונפגע. היא הרגה אותו. טוב, היא ברחה. אה, פגעתי במישהו. טוב. יופי. לא מה לזה התקרב. אוקיי, פגעתי. דברה לי לפחות. אוקיי, הוא אמור למות. אלא אם הוא באמת שחקן טוב, הוא צריך לשרוד את זה. יופי. הוא לא היה שחקן טוב. אוקיי, הצלחתי. אידד. זה היה ניצחון מאוד מפתיע. אבל באמת מאוד מפתיע. טוב, יופי. אני מרוצה. אה...
נראה פה לאט לאט שהם לא יתקרבו אליי, ואם מישהו יתקרב אני פשוט ארסס אותו היום. ארסס. טוב, ארסס זה מילה חזקה מדי, כי אין לי מרסס, יש לי רגל רחוק. טוב, יופי, אני שלוש. טופ שש. מה? אוקיי. מה? לא, דקה הסתכלתי. דקה לא הסתכלתי. אוף, איזה מעצבן זה. אני לא הסתכלתי בקרנקות. טוב, עוד אחד. טוב, קינחתי איתך. אני מצונן בטירוף. סליחה אם אתם שומעים את האחיות שלי, הן פשוט צורכות. אוקיי. טוב. וואו, איזה שחקן טוב. בוא נראה אותך, בוא נראה אותך, אין טוב. טוב. הוא בסוף איך שהוא מצא מזה מרווח. אבל גם אני יצאתי לו צו גרוע. מה? זה לא פגע בו. לא? בבקשה תהרוג את זה. נו, טוב, הוא לא עומד למות. יופי, או מישהו מת, אני לא יודע אם זה הוא. יופי, טופ שלוש. מה הפסדתי? טוב, כן, הלכתי לתוכו. בוא נראה מצח, כמובן, בול. טוב, אז זה נראה לי היה הסרטון של היום. אני מאוד מקווה שנהנתם. ויאללה, ביי.